בבית ספר הגורן אנחנו מאמינים שהתפקיד שלנו לטפח ולקדם את תפקודי הבוגרים ולהתאים אותם למציאות המשתנה. חשוב לנו שהתלמידים ימצו את יכולותיהם בתחום הקוגניטיבי, החברתי והרגשי. כדי לטפח את תפקודי התלמיד ואת יכולת ההבעה האישית שלו, צוות בית הספר מתמקצע באופן שוטף ומפעיל מתודות הוראה מגוונות. שנה, למה את לוקחת מזוודה על היד? לאן את נוסעת? זה לא מזוודה לטיול, זה ארגז כלים שבית הספר נותן לנו כבר בכיתה א', והוא מלווה אותנו לאורך כל הדרך ומתמלא. במה הוא מתמלא? בואי אקח אותך איתי ותוכלי לראות בעצמך. נתחיל במה שהוא מתמלא בשיעור כישורי חיים. כישורי חיים הינם שיעורים המתקיימים אצלנו במרחב מותאם, מאפשר ומכיל, בקבוצות או במעגל. התלמידים נפגשים למשך שעתיים שבועיות לשיעורים המזמנים שיח פתוח וחופשי הקשור בפתרון בעיות חברתיות ודילמות מחיי היום-יום. התלמידים רוכשים כשירויות מטה-קוגניטיביות, כמו הכרה והערכה של הלומד את עצמו, את חבריו, וכן את היכולת לקיים רפלקציה ולהביע רגשות. חברות עבורי זה חבר שעוזר לזולת, ואם אני זקוק לעזרה, הוא נמצא שם בשבילי. חברות עבורי זה חבר נאמן שאפשר לסמוך עליו. השיעור הזה זה הזדמנות לילדים שלא מדברים הרבה לפתוח את הלב. המתנה שלי מהשיעור שגיליתי שיש לי הרבה דברים משותפים עם ילדים בכיתה. גיליתי שיש ילדים שיותר קל לי לשתף ויש כאלה שפחות. הסקתי מהשיעור שחברות יכולה לבוא לידי ביטוי בכמה דרכים, ולכל חבר יש את האיכויות שלו. רפלקציה, כבוד לזולת, אישורי חברות, הערכה עצמית, פתרון סכסוכים. היות, בואי נצא ונראה פעילות של למידה רב-תחומית ושגרירי מפתח הלב. שגרירי מפתח הלב פעילים מאוד בבית הספר. הם מקיימים פעילויות מגוונות כמו הרקדות, הפסקות פעילות, מפעילים ימי ספורט ומשגרירים את ערך החודש. המטרה שלנו היא לקדם כישורים חברתיים, ואנחנו יוצרים הזדמנויות לקבלה ולנתינה, שהם חלק מאבני היסוד של משפחת הגורן. זה כיף אמיתי. אני מרגיש שאני תורם ונותן וגם מקבל. אני מקבל כלים של מנהיגות, של אחריות ושל דוגמה אישית. אני לומד לעבוד בצוות וגם לפעמים לוותר מתוך התחשבות באחר. אצלנו בבית הספר מתקיימת למידה רב-תחומית סביב נושא שכבתי. הלמידה הרב-תחומית מתבססת בעיקר על מעורבות פעילה בין התלמידים. היא חווייתית מאוד, ובנוסף היא מאפשרת למידה של מיומנויות אקדמיות, לצד פיתוח מיומנויות חברתיות ורגשיות. אנחנו כאן בבית הספר מאמינים מאוד שהלמידה הרב-תחומית תכין את הבוגרים שלנו טוב יותר להמשך הדרך. בלמידה הרב-תחומית אנחנו עובדים בקבוצות ובזוגות, לומדים להקשיב אחד לשני, לשכנע ולשתף פעולה. וחשוב לנו שישמעו מה אנחנו חושבים ומה אנחנו מרגישים. נקיטת יוזמה, נתינה, קבלה, הנהגה, עבודת צוות, הקשבה, סקרנות. בואי נלך למעבדת המחשבים לראות שיעור של הכיתה שלי. אחד התפקודים המרכזיים שאנחנו מקדמים בבית הספר הוא ניהול הלמידה. תלמידים לומדים לחפש במקורות מידע שונים, לארגן את הידע ולהפיק תוצרים מגוונים. אנחנו פועלים לייצר אחריות ושותפות בתהליך של הוראת עמיתים. כל תלמיד מתנסה בפרזנטציה וגם במתן משוב מקדם. כאן אפשר לראות את היחידה של הארגון. הוא בנוי משתי אותיות האנגליות S. מוצבות בקווים ישרים שמזכירים את צלב הקרס, הסמל הנאצי. אנחנו לומדים לארגן את הזמן, לחפש מקורות מידע ולהפיק תוצר. אנחנו מלמדים את החברים שלנו ולומדים מהם. אנחנו מעורבים בתהליך הלמידה ולוקחים אחריות על הלמידה שלנו. בואי נלך לכיתת המדעים. בשיעורי המדעים שלנו מתקיימים אצלנו תהליכי חקר. אנחנו מקדמים אצל התלמידים חשיבה מסדר גבוה. הלמידה במעבדה מאפשרת התנסות ומעורבות של התלמידים בכל תהליך החקר, מרגע השערת ההשערות, איסוף הנתונים והסקת המסקנות. בשיעורי המצוינות שלנו בממציא הצעיר ובפיזיקה חטב מתקיימים בעצם למידה רב גילית, מד' עד ו'.
שנותנת בעצם ערך מוסף ללמידה משמעותית. אנו בקבוצה מבצעים ניסוי שמטרתו בדיקת תכונות הסלעים. לצורך ביצוע הניסוי אנו משערים השערות, עובדים על פי תהליך, אוספים נתונים ומגיעים למסקנה. תפקידי כראש קבוצה לדאוג שכל חברי הקבוצה מתפקדים ומבינים את הניסוי. ועוד כמה חדשים, אני מסיימת ללמוד בבית ספר הגורן. אני יוצאת מפה עם מזוודה מלאה בכלי למידה, מזוודה לחיים. אני מקווה שגם המזוודה שלך תתמלא כמו שלי. תודה רבה שלקחת אותי איתך היום, למדתי המון. וזה הרגע, הנה בא